מה צריך היום? 28 למרץ. אני צריך לעשות סרט. הייתי פה לא, אני צריך לעשות סרט. יש לי רק 3 ימים, רק 3 ימים לעשות סרט. החתונה 3 ימים, החתונה עוד 3 ימים, אני צריך לעשות סרט, אני צריך לעשות סרט חתונה. מה אתם עושים פה? אני צריך, יש חתונה למישהו שני. תן לי לשאול. למה? תן לי לשאול. רגע, אני אדבר איתך. זה עוד יומיים. לך איתי. אוקיי, אני אתפק בדיוק לרגע הזה. סבבה? יש לי דף, יש לי פרול, סגית, אני צריך לקפל סוכר בקפה שלי בבקשה. תומר, תוציא לי דף ונייר עכשיו, אוקיי? אוקיי, תומר, תתחיל לזרוק לי אותיות, אחי. יופי, עבודה טובה, תמשיך. יפה, אתה בכיוון, כל הכבוד. עוד אחת. עבודה טובה, עבודה טובה. זה מושלם. מה מושלם? מה אתה אומר? אתה מסתלבט? מה מסתלבט? זה השתנו שיר לך הרעיון. מה הבעיה בזה, אחי? זה כל מה שיש לי. לא, אין לי את זה, אין לי את זה. אין לי את זה, זה גדול עליי. שמע, אני מצטער, אחי, הייתי בטוח שזה יעזור, כאילו. כל החיים אני עושה סרטים דבילים לחברים לימי הולדת. אחי, סליחה, אחי. ועכשיו יש לי חתונה על הראש, וזה עוד יומיים. מה אני הולך לעשות? אין לי את זה בכלל. אני לא יודע מה אני הולך לעשות. אני לא יודע, אני לא יודע מה אני הולך לעשות. והכי חשוב, איך אני נשאר הכוכב של הסרט? אנחנו, אחי. איך אנחנו נשארים הכוכבים של הסרט? תקשיב, אני חושב שאתה סתם מתפלפ, אחי. בסדר? הרי בסוף עמית ושני הם הכוכבים של הסרט. ואנחנו צריכים אולי להתעסק בכמה שהם מיוחדים. אבל מי יגלם אותם? כן? היי. ראיתי את זה בחוץ, אני יכולה להיבחר? בטח, בואי, שבי. נהדר. תראי לי בבקשה איך את ישנה הכי עצובה שאת יכולה. יש לי את זה. אוקיי. טיפה יותר עצב, אני לא קונה את זה. רק עוד טיפה. לא יודע. אוקיי, המועמד הבא, בצללי. אני קורא את זה נכון? אתה עושה סטלבט? כאילו, או שזה השם? לא, גלעד, זה השם. אוקיי. יש לי קצת בעיות עם חברה שלי בעמית, אם תוכל בבקשה לעזור לי לסדר את העניינים? בטח, אחי, אני מומחה, מה יש לך? מה אתה צריך, אחי? אני יודע הכל, מה יש לך? אתה מבין בזוגיות, היית אומר? בטח, אחי, אני דיברתי עם מלא בנות, עם שני. וזהו, אחי. מה, כאילו, הוא יודע דברים? הוא יודע דברים. כאילו, תכלס, מה? יבוא. אהלן. מה קורה? מה שלומכם? אתה בקשר אודישנים? כן. בוא, שב בבקשה. אתה בא לשחק מישהו שלא יודע בחיים להודות שהוא טעה. כן. אוקיי. תגיד משהו שהוא ממש לא נכון, ותצדיק את זה. אחי, אתה טועה. אחי, אני לא טועה. אתה טועה. אם אני טועה, אני יודע להגיד לך שאני טועה, נכון? אתה רואה שאני לא טועה, נכון? בוא, אתה רוצה שאני אראה לך? תגיד לי, מה אתה חושב על הטלוויזיה? בוא'נה, אחי, זה גודל חצי מהפלזמה שלי בבית, אבל שתדע. וואלה, חצי. אחי, נצר אותך. בסדר, אחי, מה אתה רוצה? מה זה הגובה של הטלוויזיה הזאת, אחי? מה זה הדבר הזה? זה קשור לגובה של הטלוויזיה. לא נוח פה, אחי, מה זה? זה לא כל נוח. האצבעות שלי קרות. פשוט לא היום שלך כנראה. אין, אולי אתה לא כזה טוב פשוט. לא נוח פה. אחי, מה אכפת לי? אני לא בא בכלל. מה, אתה דפוק? היי, סליחה, פה אדישן לשני? אחי, זה בשני. כן, אני יודע, אני נולדתי לתפקיד. לא. תן לי לא, בשביל מילה, משהו, כאילו, אחי, הזדמנות. אחי. אומר לך, נולדתי. הביתה. וואו, מה זה? אתה יודע לאן הגעת, נכון? כן, אודישן. מעולה. אם אני אגיד לך שמסי הוא לא השחקן הכי טוב בעולם. מה קשור? הוא כן טוב, אני אומר לך שהוא טוב, ואתה לא תשכנע אותי אחרת, אחי. אתה לא דינמי? אפשר לדבר איתך, אפשר להגיע לאיזה הסכם. לא, אני מאוד דינמי. כאילו, אם יש מה שאומרים לי הרבה זה שאני יודע לרדת מהעץ, אבל אתה טועה, אני תמיד צודק. בזה אני צודק. לא אני צודק. צודק. אתה לא רוצה שאני... לא, אני ממש דינמי, אני ממש דינמי, אני אומר לך. אתה לא עכשיו. אני לא. אתה מוכן להקשיב? אני אוכל להקשיב? פה זה האודישן? אני עכשיו הולך להביא לך ככה איזה שיר. בסדר? אנחנו נראה איך אתה מגיב אליו, אוקיי? אני אתחיל לשיר. רגע, מה איתי? וואי, אני חושב שזה די רעיון טוב. שבי. That's what makes you beautiful. Whoa, that's what... Nobody
Nobody can drop me down. Story of my life, I take her home, I drive all night. טוב, נראה לי שהיינו מספיק. אנחנו נדבר איתך אם זה יהיה... רגע, עשית מספיק, אני חושב ביס בוקר, ביס הכל טוב, בוקר. הכל טוב. נראה לי בינתיים תחזרי לתפקיד המקורי שלך. וואו. נוראי, אחי. הנה, הבאתי כיבוד קצת, ככה מארחים, לא כמו עם הרוסיה שלך, מכינה מראה גורצ'י. מה בא לך לשתות? יש לנו ערק, יש לנו בירה? אפשר ספייס מרגריטה עם מטריה צבעונית מעל, שיהיה ורוד. זה נשמע בול כמו. היי, אני שני בשרי. אז אני מתגוררת בפסגות. יש לי משפחה ממש נפלאה שאני אוהבת. יש לי 85 אחים. אוקיי, זה מספיק? מישהו צריך לקשר איתם. כן. זה ממש טוב, זה המתאים. עוד חודש נשוי, אחי. אתה יודע מה זה להיות מאורס? יש לך מושג? בוא'נה, עוד חודש נשוי. עשיתי חינה. בוא'נה, עוד חודש נשוי, איך גדלנו. נראה לי שהבנו את החתונה. כן. נעשה משהו אחר אולי? איפה אתה עוד חודש נגיד, אתה יודע. אני עוד חודש נשוי. יאללה, אחי, נראה לי ש... היי, זה האודישנים לשני? כן, בטח. כן. אוקיי, וואו. אני הולך לעבוד עכשיו תמונה, פשוט תגיבי כאילו הכי טבעי שלך. מה את חושבת על זה? כזה חמוד! וואו, אוקיי. מספיק. וואו, תודה רבה על תודה על הזמן שלך, באמת, מדהים, כיף שבאת. בכיף, תודה לכם. ממש, היה לי העונג. וואו, זה היה... נוראי. זה היה הכי גרוע שהיה. זה היה הכי גרוע שהיה. אנחנו מבזבזים פה ממש זמן. לא, אנחנו עובדים, אנחנו פשוט עובדים. די, אחי! אף אחד שיכול לשחק גם את השני! יש לך מה אתה דפוק? בייבסקי? הלו. מה קורה, תומר? בייבסקי עברו 3 ימים. כן, אחי, ישנתי. עשינו אודישנים יומיים, ואנחנו פשוט לא מוצאים אף אחד שיכול לשחק אותם, ואנחנו כבר מתחילים לאבד את זה, כאילו. מה, אתם גנובים? אתם בחיים לא תמצאו מישהו שיכול לשחק אותם. זה היופי בהם. הם מיוחדים ואין אף אחד שדומה להם. אתה צודק. הנה, תראה. נמצאים בתוך חדר, את כבר פשטת את השמלה, אבל בזמן הזה את אורבת לכל מילה. אני פולטת מה שיצא לי, את האווירה, אך עכשיו אני חשוד פוטנציאלי בחקירה. וואו, איזה יום. יום ארוך, אחי, בהחלט. אני מת מרעב, אחי. בוא נזמין משהו לאכול. מה להזמין, אחי? בוא נצא לאכול, מה? בוא נצא לאכול, אחי. מה נצא לאכול? עד שיושיבו אותנו בחנייה, אחי? אחי, לא שמעת על אפליקציית פיסט? תראה, הנה, יש לי הטבה. קילומטר מפה, אחי. וואלה. כן, כן. נשמע טוב. יאללה, אחי. פיסט!